שלום לחבר הכנסת איתמר בן גביר. שלום, שלום. יושב ראש עוצמה יהודית, חבר ברשימת עוצמת הדת לכנסת, ברוך הבא. ברוך הנמצא, שנה טובה ומתוקה לך, לכל הגולשים והצופים באתר החשוב הזה. אמן, שתהיה שנה טובה ומתוקה, שנה גם בטוחה. אנחנו רואים עלייה מאוד דרמטית בפיגועים בתקופה האחרונה. למה לדעתך זה קורה עכשיו? זה קורה כי יש לנו שר ביטחון כושל, בני גנץ. שעוד מעז ברוב חוצפתו אחרי זה לבקש קולות מהציונות הדתית ומהימין. וכשרואים את ההתנהלות, ההפקרות, חוסר הגיבוי ללוחמים שלנו, רואים את הפגישות הידידותיות שלו כל כך עם אבו מאזן בראש העין, ולעומת זאת, ההתנהלות בשטח, הפקרות מוחלטת, אני בא מחברון, הפקרות מוחלטת, יריות, אין דין, אין דיין, ראינו בתקוע, רכבים של צבא, זורקים עליהם אבנים, הם בורחים מהמקום, אין גיבוי לחיילים, אין גיבוי ללוחמים, זה במשמרת של גנץ שמביל אותנו לאינתיפאדה. אם וכאשר תקימו ממשלה אחרי הבחירות, איך תטפלו בגל טרור הזה? ביד קשה, ביד קשה, ממשלת ימין מלא מלא, הדרישות שלי זה יד קשה וחד משמעית נגד אותם פוגעים, גם לשנות את נוהלי פתיחה באש. אין מצב כזה שחיילים זורקים עליהם אבנים והם לא יכולים להגיב. אין מצב כזה שחיילים זורקים עליהם בקבוקי תבערה והם עומדים בלי לראות. יש נשק, אני מתכוון לא לגומי ולא לספוג, יש נשק חם, צריך להשתמש בנשק הזה. הנשק הזה לא ניתן כקישוט. אני אומר את הדברים גם עמדתי כמשפטן. לא יכול להיות מצב שבו מסכנים חיים של חיילים, מסכנים חיים של אזרחים, מסכנים חיים של תינוקות, וכאילו כלום. זה מנוגד לחוק מדינת ישראל, זה מנוגד לחוק הבינלאומי שמתיר לנו להתגונן, אני לא מבין למה לא עושים את זה. שמת קודם את גנץ, אז מה, המחבלים רואים את ההתנהלות של הממשלה ובגלל זה יוצאים לפגע? המחבלים מבינים שיש כאן ממשלה שמשדרת ללוחמים, חוסר גיבוי, הפקרות מוחלטת בשטח, וכן, אלה התוצאות. בנושא אחר, הסכם עם לבנון, הוא טוב לדעתך, הסכם הימי שם שמתגבש? גרוע מאוד, הסכם ש... למה? קודם כל, עוד לפני שמדברים על המהות, שלצערי אנחנו לא מכירים אותה עד הסוף, כי בחרו להסתיר אותה מאיתנו, וזה גם אורח חסר תקדים. לא יכול להיות שממשלת מעבר תלך להסכמים כל כך דרמטיים, כל כך משמעותיים. זוכרים ממשלות מעבר של הימין, שהיועץ המשפטי דאז אסר להזיז עיפרון ממקום למקום. הוא לא, זה ממשלת מעבר, אין מה לעשות. ופתאום כאן הולכים להסכם כל כך משמעותי, כל כך מרחיק לכת. לא סתם גורמים משמעותיים מתפטרים כרגע ואומרים, אנחנו לא מוכנים לתת את ידינו להסכם הזה. אגב, אם יש חוק משאל העם, אם פוגעים בשטח טריטוריאלי של מדינת ישראל, אז צריך ללכת למשאל העם, גם זה לא נעשה. ומעבר לכך, המהות, כשאתה רואה את נסראללה מברך על ההסכם, שאתה מבין שאנחנו מוותרים על מה שבמשך כל כך הרבה שנים התעקשנו, אין ספק שזה כישלון חמור מאוד, פגיעה באינטרסים הביטחוניים של מדינת ישראל. צערי, זה לא פעם ראשונה שראש הממשלה לפיד עושה את זה. כן, אבל על ההסכם עצמו, משהו שראית אותו, עברת עליו? לא ראיתי את ההסכם, זה אחת הבעיות שהם מסתירים אותו. וזה לא חוקי ולא משפטי, ואנחנו פנינו כבר במכתב ליועצת המשפטית לממשלה, ואני מקווה שהיא תעצור את הסיפור הזה. אם לא נצטרך להמשיך הלאה לבג"ץ, כבר היה בג"ץ של פורום קהלת, שלצערי לא התקבל, כי אמרו זה מוקדם מדי, בוא נראה מה בית המשפט יאמר עכשיו. אבל מעבר לזה, אני חושב שיש כאן מכתב פוליטי, שפוגע ומסכן את החיים, אני אומר את זה בצורה מפורשת, מסכן את החיים של תושבי מדינת ישראל. זה לא רק אינטרסים כלכליים, זה לא רק מים טריטוריאליים. כשיש כניעה לחיזבאללה, המסר שם, אפשר לפגוע בישראל. אתה צמחת פוליטית בשנה האחרונה, אפשר כבר לומר שאם תקים ממשלה תהיה שר, איזה משרד אתה מכוון, ביטחון פנים? אני לא תופר לעצמי חליפות לפני שאני... חליפה יפה דווקא. חליפה מצוינת, אבל אני משתדל את החליפות של השר להשאיר אחרי שא' ננצח בבחירות, זה אתה יודע, פרט, איך אומרים, קטן, אבל מאוד מאוד משמעותי. והפרט הלא פחות חשוב, זה גם אחרי שאנחנו ניישם דברים, זה לא רק עניין של שר. תשאל אותי מה האג'נדה שאני רוצה ליישם, אני אגיד לך מה אני רוצה ליישם. אני רוצה ליישם חוק חסינות לחיילים ושוטרים. אני רוצה ששום חייל לא יסתובב לנו עם עורך דין צמוד כדי שהוא יוכל להגיב. אני רוצה לשנות את נוהלי הפתיחה באש כמו שדיברנו, אני רוצה להעביר חוק... אתה יכול לפגוע גם בשוטרים שיש להם אלימות כלפי מתנחלים למשל? לא, אז לפי החוק שלי, ושאלה היא חשובה מאוד, לפי החוק שאנחנו הצענו ומציעים לקבל אותו, אין דבר כזה. חסינות הזאת לא תהיה בהפגנה בעניין התיישבות, או גם, אתה יודע מה, גם בעניין הפגנות בבלפור. החסינות הזאת תהיה רק בפעילות מלחמתית, במסגרת איזשהו מאבק נגד מדינת ישראל, נגד תקומת העם היהודי וארצו.
הדברים האלה ברורים. אגב, גם חוק עונש מוות למחבלים, זו הזדמנות לומר שאני הצעתי, מדבר על מחבלים שפוגעים בתקומת העם היהודי והרצוע. אנחנו נכנסנו את הסעיפים האלה כדי שיהיה ברור למה התכוון המשורר, והחקיקה היא מאוד מאוד פשוטה. אני מבקש לאמץ את החוקים האלה. אני מבקש לאמץ מדיניות של פתרון במשבר הדיור. הרי לא יכול להיות שבלקיה וחורה, בדואים, מקבלים חצי דונם חינם. אומרים, זה יתרון, זה דבר משמעותי שאנחנו מכניסים אותם לתוך הקווים של היישובים. ואני אומר, אם זה כך, בוא נחלק לחיילים משוחררים, לבנות שירות לאומי, בוא נחלק לתלמידי ישיבות, גם ככה חינם, לא בירושלים, לא בתל אביב, אבל בין דימונה לאילת, בגליל, זה נורא והיום מה שקורה עם הקרקעות בגליל, משתלטים על האדמות, יהודים שם הפכו להיות מיעוט, ביהודה ושומרון שלא לדבר, הרשות, פעם אחר פעם אחר פעם בונה איפה שהיא רוצה, עושה מה שהיא רוצה. כמובן שאלה יהיו דרישות שלי במסע ומתן, ולא אשכח גם את התחום המשפטי שהוא מאוד מאוד חשוב, להפסיק עם הדבר הזה של שופט, מביא שופט. צריך שהרכב הוועדה למינוי שופטים יהיה שם רוב פוליטיקאים שימנו שופט. ולפטר את היועמ"שית בנוסף על הדרך? אני לא מתחיל להגיד לפטר את זה ולפטר את ההוא, אבל אני כן, יש לי בעיה עם התוכן, עם המהות. והמהות בעיניי שהיועמ"שית מחזיקה מצד אחד תפקיד של ראש התביעה הכללית ומצד שני יועצת משפטית לממשלה, זה סותר. אגב, לפניי דיבר על זה גם גדעון סער, רק שהוא, כשהוא נכנס למשרד המשפטים, הפך להיות הפודל של כל יושבי המשרד, ולמעשה לא ראיתי אפילו יוזמה אחת, חקיקה אחת, משהו משמעותי אחד שגדעון סער הבהיר. ואני אומר את זה, זה לא גדעון סער, זה גם אלקין, וזה גם כל האנשים שם מסביב, הם שותפים למפלגת שמאל על מלא, הם לא מתביישים, הולכים עכשיו בקמפיינים, על הראש שלי אגב, מתירים את דמי. שופכים את דמי, צריך לומר, רק לפני כמה ימים זרקו ללשכה שלי בקבוק תבערה, של ההצעה, זה ישיר, תוצאה ישירה מההסתה של גנץ, מההסתה של לפיד נגדי, אבל אני אומר למעלה מזה, אתה רואה את ההתנהלות הרופסת שלהם ומבין שאסור שכל אחד ימני ילך למקומות האלה. הרבה אבל שואלים, אולי בכל זאת, למרות ההתקרבות שלכם בשנה האחרונה, ברגע האחרון, נתניהו יברח לך, לא ירצה למנות אותך לשר, עדיף שיתוף פעולה עם גנץ, יכול להיות שיש פה קצת אמת. אני מקווה שלא, קודם כל נתניהו אומר שלא, אבל האמת היא שמה שהכי חשוב זה מה הציבור אומר. ואם הציבור עוד תת ועוד תת ועוד תת ועוד תת יצביע לנו, אז ואם נהיה יותר גדולים מגנץ, אז תהיה גם ממשלת ימין מלא מלא. אם נהיה יותר חלשים מגנץ, אז תהיה כאן ממשלה, כמו שאנחנו ראינו בשנה האחרונה, ממשלה שנכנעת בהתיישבות, ממשלה שאגב הולכת להיות גיבורה נערי גבעות במעוז אסתר, ומצד שני אתה רואה כל כך הרבה בנייה לא חוקית ערבית, אף אחד לא מתעסק עם זה. אבל יכול להיות שנתניהו יתקשר בסוף לגנץ ולא אליך? יכול להיות שנתניהו יתקשר בסוף לגנץ, אני לא מוציא את זה מכלל אפשרות. אני כן יודע דבר אחד, שבסוף זה תלוי במה הציבור יעשה. אם הציבור יהיה לו רוב, אם הציבור יהיה גדול, אם הציבור ייתן לנו את הכוח, אז נתניהו יתקשר אלינו. אני שוב, אני רוצה להיות הוגן עם נתניהו. נתניהו אומר לי בכל פגישה, אני רוצה להקים ממשלת ימין מלא מלא. מתי דיברתם פעם אחרונה? אנחנו מדברים. אנחנו מדברים לא מעט, אבל אני כן אומר, בסוף, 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 פוליטיקאים מדברים זה דבר חשוב, הציבור אומר את דברו, זה הדבר הכי חשוב. סמוטריץ' גם יהיה איתך, או שיכול להיות שנראה ממשלה שהוא בפנים, אתה בחוץ? אני מאמין שבצלל רוצה ממשלת ימין, אני יודע את זה, בצלל הוכיח בשנה וחצי האחרונה גם עמוד שדרה אידיאולוגי, גם חד משמעית אמירה מפורשת שהוא רוצה ממשלת ימין ימין. צלל ויתר על לא מעט דברים, אני מזכיר לך שהוא יכל להיות שר בדיוק כמוני, הוא ויתר על הדבר הזה ואמר לו, אני הולך עם האמת שלי. אני חושב שבצלל רוצה ממשלה ימנית מלאה, אני שומע את הלחשושים האלה של אנשים שאומרים לי, תשמע, הוא בסוף ילך עם ביבי, שילך עם גנץ. אני לא מאמין לתחיש. לא, אם לא תצליחו להגיע ל-61, אז מה? לא מאמין לתחיש כזה. אני אגיד לך יותר מזה גם, מה, אם תהיה ממשלה כזאת של גנץ ושל ביבי, ושל מישהו מהציונות הדתית שילך לשם, אם היא לא תביא תוצאות, אז זה ברור שעוצמה יהודית לא תקבל בפעם הבאה 10 מנדטים, אלא 20 מנדטים, אבל אני סומך על בצלל. אני באמת פועל איתו בשנה וחצי האחרונה בשיתוף פעולה, בחודשים האחרונים היו קצת משקעים, אבל אני יכול להגיד עליו שהוא באמת אדם ישר, שאוהב את מדינת ישראל, אוהב את עם ישראל, אידיאליסט וחכם מאוד. לא חשבתי שתגיד אחרת, אבל בכל זאת, אם לא תגיעו ל-61, ממשלה עם גנץ או בחירות שישיות, מה...
אני חושב שממשלה עם גנץ, בוודאי גנץ שאנחנו מקבלים כרגע, זה מה ההבדל בינה לבין המציאות שבשנה וחצי האחרונה כל כך התרענו ממנה. הרי גנץ בתפקידו כשר ביטחון... אז עדיף בחירות שישיות, אתה אומר. גנץ בתפקידו כשר ביטחון היה שר כושל. גנץ בתפקידו כשר ביטחון מפקיר את החיילים כשהוא אומר גנץ. ולכן עדיף בחירות שישיות. אני אומר דבר כזה, אני מעדיף שאנחנו, ממשלת ימין מלא מלא, עם 61, 62, 63, מעדיף ששום קול, והציונות הדתית, לא ילך לגנץ, משום שגנץ, אני מזכיר לך, הבן אדם התגאה, אמר, אני הפקרתי את חיילי גולני. אוקיי, ואם לא תגיעו ל-61, אז מה תעשו? אני מאמין שאנחנו יכולים להגיע ל-61. ואם לא תגיעו, מה תעשו? אני מאמין שאנחנו יכולים להגיע ל-61. בנושא אחר, הרב פנדל, ראש ישיבת שדרות, התראיין לכיפה, ואמר שהוא קצת רוצה לבקש סליחה מבנט ושקד, שהמתקפות נגדם היו אולי מעט חריפות מדי לפעמים, אישיות מדי. אתה שותף קצת לתחושה הזאת? יכול להיות שהייתה הגזמה מסוימת? אני לא זוכר, לא זכור לי שאני תקפתי את... אתה, מחנה, פעיליך. ואת שקד באופן אישי. אגב, אני מזכיר לך שאם כבר היה מישהו כאן שהיה לו את הגושפנקה לעשות את זה, הייתי אני. סליחה, גם במועד ב', גם במועד ג', בן ושקד היו שותפים לכל ההתנהלות הזאת שהייתה... שאיר אותך בחוץ. מולי, זה לא, זה יותר מישהו אותי בחוץ, זה תקעו לי סכין בגב, כשאתה חותם על הסכם עם מישהו ואחרי זה באים, מפרים את ההסכם זה לתקוע סכין בגב. למרות זאת, אני אף פעם לא לקחתי את זה באופן האישי, אבל אני כן, בצורה מפורשת ושלא תראי הבנה. הילד שקד היום מסכנת את מחנה הימין. אגב, היא במשך תקופה ארוכה, אבל... בלעדיה, אין לכם 61, איתמר, זה... איתה יש בזבוזי קולות שבסוף לא הגיעו לשום מקום, היא לא תעבור את אחוז החסימה. ואם היא תעבור, מה יקרה? היא לא תעבור את אחוז החסימה, אני זוכר אותה, כשאני הייתי יותר ממנה בסקרים, סליחה, במועד ב', אני לא קיבלתי 1.6 ו-1.7, היו לי 4 מנדטים במועד ב' בסקרים, והילד, אני זוכר, בא ורץ מאולפן ואולפן ואומר, בן גביר צריך לגלות אחריות, אם בימין חשוב לבן גביר שיגלה אחריות, אז אני אומר לילד שקד, אם הימין חשוב לך, בואי תגלי אחריות. אין סקר אחד, סקר אחד שאת מגיעה ל4 מנדטים, וגם אם היית מגיעה ל4 מנדטים, את יודעת שזה לא 4 מנדטים שהיו נשארים ביום הבחירות. אל תסכרי את הימין, אל תוליכי שולל את הציבור. אני עדיין לא מדבר, כי יש לנו כן בטן מלאה, על השותפות עם האחים המוסלמים, על הפרת ההבטחות, על זה שאמרת שלא תשבי עם אבס וכן ישב, על זה שלא אמרת שלא תשבי עם לפיד וכן ישב, שאמרת שלא תתני למיכאלי וניצן הורוביץ להיות שרים וכן נתן, אבל הילד, גם אם מאמינים לכנות הכוונות שלך, אל תסכני את הימין. נעביר את המסר הזה. ראינו שהשבוע, ברור, איילת, ראינו שהשבוע תרמת לארגון להבה. אם אתה בממשלה, אתה בקואליציה, אתה מתכוון לתקצב את הארגון הזה? אני חושב שהארגון להבה עושה עבודת קודש למען, אני רואה את זוג גופשטיין, גם את בנצי וגם את ענת. קשה שלא להתרשם מהמסירות הכל כך גדולה. 4 לפנות בוקר, הם יוצאים מהבית, הולכים להציל בנות יהודיות. אין ספק שכמו שיש סוכנות יהודית ויש בחוץ לארץ, שמדברת גם על העניינים האלה של להיזהר מהתבוללות, אני חושב שבמדינת ישראל חשוב שיהיו ארגונים שידברו נגד התבוללות. פעילות נגד התבוללות שלא תהיה אי הבנה, היא לא גזענות. פעילות נגד התבוללות היא לשמור על הצביון היהודי, אני פשוט מעריך את בנצי ותמר. הממשלה צריכה לתת להם גם תקציבים, תמיכה? אני חושב ש... מה למשל אתה עושה אם אתה מגיע לפתחה כסף? אני עכשיו לא אתחיל לחלק את התקציבים ואת הבמה התקציבית, אבל אני כן אומר שבהחלט יש מקום של כבוד לארגון הזה. אני חושב שהארגון הזה ארגון חשוב שמציל חיים של יהודים. ולכן המדינה צריכה מה לעשות איתו? אני חושב שהמדינה צריכה קודם כל להבין שהארגון הזה הוא ארגון שמציל חיים של יהודיות. אני רואה את הילדות האלה, פגשתי אותן לא פעם ולא פעמיים, ילדות בנות 14, ילדות בנות 15, שהיו ברחוב, ולא נעים להגיד מה היו, הם הופכים בלי הזוג בנצי וענת גופשטיין. קודם כל אני קורא לציבור, דבר ראשון שיעשה כמוני, תרמתי, וזה לא שמשכורת של חבר כנסת היא כל כך גדולה, נתנו שם 1,800 שקל, זה סכום יפה, קודם כל אני קורא לציבור, אני בהחלט חושב, שבקואליציה ימנית מלא מלא צריכה להיות מחשבה איך המדינה כמדינת ישראל
פועלת נגד ההתבוללות, איך מעודדים ארגונים שפועלים נגד ההתבוללות. אתה כתבת שהם צריכים לקבל פרס ישראל, תגיש בקשה לתת לבנצי גופשטיין את הפרס? אני אומר לך כבר כרגע שאני חושב שבנצי גופשטיין וענת ראויים לפרס ישראל, ואני חושב שהארגון הזה הוא ארגון כל כך חשוב, שהיינו צריכים להמציא אותו אם הוא לא היה קיים. לסיום, תראה, אנחנו רואים את הקמפיין שלך, אפשר לומר כמעט בכל בוקר וצהריים וערב בכל עיר בארץ. תחושה קצת בציבור שהקמפיין של שותפים שלך בצהל, לאבי מעוז, קצת פחות קיים. אתה גם מרגיש ככה? אני כן רואה שלטי חוצות, אני כן יודע שבצהל הם עובד קשה, אבל אין ספק שבסקרים יש מצד אחד דבר מאוד מאוד טוב, שאנחנו רואים את הכוח שלנו וזה יפה, ומצד שני הם יכולים להכניס לשעננות. אני כן אומר לחבריי בכל הרשימה, לאורכה ולרוחבה, חברים חייבים לנצח, לעבוד קשה קשה. אני יכול לספר לך שאני באופן אישי, יום שלי, היום לא סיימנו את היום, אבל אתמול דוגמה התחיל ב-6 בבוקר, הסתיים ב-2:30 לפנות בוקר. אני עובד כך כמעט כל יום, ואני חושב שאנחנו חייבים לעשות את זה למען מדינת ישראל, למען הילדים שלנו. אבל אתה לא מרגיש איזושהי התרופפות מצידם אולי? אני אומר שוב, יכול להיות שהסקרים נותנים איזושהי הרגשת של שעננות. אני לא מדבר ספציפי כאן על מישהו כזה או מישהו אחר, אבל אין לי ספק, ואני רואה את זה גם שבצלאל עובד מאוד מאוד קשה, ואין לי ספק שכל הרשימה צריכה לעבוד קשה כדי להביא לניצחון. אני בכל מקרה לא מתבלבל. אני רואה 12, 13 וגם 14 בסקרים, וזה פנטסטי ומצוין. אבל א', אני רוצה לראות את זה בפועל, וב', אני רוצה עוד. אני רוצה שתהיה ממשלת ימין מלא מלא. אנחנו נסיים את זה איתם, בן גביר. תודה רבה שהגעת. שנה טובה, מתוקה. שנה טובה, גמר חתימה טובה. גמר חתימה.